עוברים עכשיו למשדר מיוחד בקבר רחל, מגזין העם היהודי. שלום לאבי שמיט. שלום אבי. כן, שלום לכם באולפן, צופי ערוץ 20 מצטרפים אלינו כאן לציונה של רחל אמנו. אנחנו כאן ביום החשוב הזה, יום הילולת רחל אמנו, ממש בעיצומו של היום הזה. מצער מאוד לראות את העובדה שקבר רחל סגור ומסוגר, אנשים בודדים נמצאים כאן במתחם כולו, ובכלל ליד הציון, אני מקווה שתוכלו לראות בהמשך את התמונות, אין ולו אדם אחד. כך ההחלטה שהתקבלה כנראה ממקומות גבוהים, על מנת שהציבור יוכל לעבור גם את היום הזה בשלום. אנחנו יודעים שבכל שנה מגיעים לכאן אלפי יהודים, רבבות יהודים, מגיעים למקום הזה, לציונה של רחל אמנו, ביום הזה, ביום המיוחד, יום שבו באמת ראוי להתפלל על הרבה מאוד דברים. אבל הנה, אנחנו נמצאים גם ביום ההילולה, יום הילולת רחל אמנו, בצל הקורונה, אחרי שעברנו לא מעט ימים חשובים ומיוחדים בעם ישראל, אבל נשארנו במתי מעט של אנשים במקומות פתוחים. אז גם כאן, בציונה של רחל אמנו, אווירה מאוד שונה, אפשר לקרוא לזה כך. יש מי שמתפלל מבחוץ, אבל מעטים מאוד שמכניסים אותם לכאן. אנחנו במהלך השידור הזה ננסה להביא לכם, הצופים בבית, את הרשמים, את הכוחות, את רחל אמנו, עד כמה שנוכל לעשות את זה ביום המיוחד הזה. נמצא כאן לצידי הרב יוסף שווינגר, שהוא ראש המקומות הקדושים, מנכ"ל המקומות הקדושים במשרד הדתות, מי שמלווה את כל ההילולות כולם, וגם את היום המיוחד הזה. בוא ספר לנו קצת על הערכות שלכם ביום שבאמת אפשר להגיד שמח, אבל גם כן קצת מצער על העובדה שאין פה את כל הרבבות שאנחנו רגילים בכל שנה. אני לא רואה פה היום שום שמחה, אני חש עצב. כולנו מבחינת ההתארגנות, זה יצריך את אותם מחנות, היה דרישות די דרסטיות של המשטרה, כאילו הולכים להיות פה מי יודע מה, ובסופו של יום אנחנו נערכנו פה ועמדנו בכל הדרישות המשטרתיות, אבל המחזה הוא מחזה נוגה. מי כמוך זוכר פה את האלפי אלפי אנשים שהיו עומדות פה בתור חצאי שעות ושעות, כל הרחוב המוביל מאחורינו עד הכיכר 23, צומת רוזמרין, עם שיירות של אוטובוסים, הפקקים, ואנשים שמחכים שעה ושעתיים, העיקר להיות שתי דקות ליד מאמר אוכל. והנה היום אנחנו נמצאים פה בכיכר השוק ריקה. אני חושב שאין דבר יותר מבטא את הפסוק הידוע על רחל, רחל מבכה על בניה כי איננו. היום ממש הרגשנו במבט של כולנו, במבט של כל אלה שכן היו פה, העובדים בעיקר ואנשי התחזוקה ואנשי המשטרה, את התחושה מה זה כי בניה איננו. ואני מקווה שמצד שני אנשים מבינים שזה בגלל הנגיף, בגלל כל הבעיה של הבריאותית. ואני רוצה להסביר, אנחנו פה הכנו קפסולות כפי שאתה רואה, הבעיה היא לא באתר, אני חייב להיות פה פה גם למשטרה. המשטרה חששה שבצומת הרוזמרין, במידה ונפתח את הדברים, יתקבצו מאות ואלפים, ואז יש חשש לצפיפות והדבקה, ולכן התקבלה החלטה שאני חושב שמבחינה רפואית, בהתאם להוראות התקש"ח, היא סבירה ומקובלת. ולכן אנחנו נאלצנו להתאים את עצמנו להנחיות, להוראות החוק, ומקווים שיגמר כל הנושא הזה. אבל בכל זאת תרשה לי לשאול אותך, הרב יוסף שווינגר, אנחנו, היו לנו כבר הילולות השנה בצל הקורונה, היה הילולת רבי שמעון בר יוחאי במירון. גם היה סגור, אבל עדיין היו קפסולות, היה קצת ניחוח הילולה. פה אין כלום, פשוט המקום, כמו שאמרת, כיכר השוק ריקה, לא נתתם ולו לאדם אחד להיכנס. השאלה אם באמת שיקול הדעת המחמיר הזה הוא באמת נכון ביום שאנחנו יודעים שהוא חשוב לאלפים ורבבות. שאלה במקום. א', אי אפשר להשוות בין ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, זה הילולה של שמחה. אי אפשר להשוות בין השטח הטופוגרפי של מירון לבין השטח המצומצם והדי מצומק פה, לא רוצה להגיד מצ'וקמק, של אתר קבר רחל בצל חומת ההפרדה. ולכן אנחנו צריכים להתאים את עצמנו בהתאם. אבל אבי, בואו נחשוב ברצינות. אתה לוקח על עצמך 1%, שאם הייתה צפיפות בצומת רוזמרין, וחס וחלילה מישהו היה יכול להיות חולה בגין זאת, אנחנו נשחק פה בחיי אדם, בשום פנים ואופן לא, ואני אומר עם כל הצער שבדברים, אנחנו חשבנו שכן נוכל להכניס בקפסולון, ואתה יכול לראות שמדי פעם אנחנו מכניסים נכים, ישישים, רבנים גדולי ישראל, שגם הם עצמם אגב לא יכולים להיכנס לציון. אתה יכול לראות מאחוריך שמי שכבר מצליח להגיע דרך תו נכה וכדומה או כאלה דברים, עומד מחוץ לציון.
אני, המחזה הוא מחזה קורע לב, אבל אין לנו ברירה, שמנגד עומדת קדושת החיים. ובעצם מה שאנחנו נמצאים ממש בשעות האחרונות של לולת רחל אמנו, אתה יכול לסכם את הדברים שכך מן הסתם גם מסתיים היום הזה, עם הרבה תקווה להילולות אחרות מסמכות יותר. אני תמיד זוכר את השעות האלה, היה לנו תמיד איזה, בחמל המשטרתי, איזה דיון נערכות, אז אני, זה השעות שהיינו אומרים, עד אתה הגיעו 64 אלף, זה דרך האוטובוסים, מכוניות פרטיות. אני יכול להגיד שעד השעה הזאת בקושי הגיעו 64 איש. זה ממש מדהים ובאמת מצמרר, אני חייב לומר שזה באמת קורה הלב. ואני חייב לומר שהגענו לכאן, הרב יוסף שווינגר, לפאתי העיר בית לחם, ראינו באמת בכל שנה את האוטובוסים הרבים, את האנשים הרבים שמתדבקים פה על המקום הזה. אני בטוח שהרבה מאוד צופים אצלנו בבית מסתכלים ומשתאים, אנחנו גם העברנו קצת תמונות ממה שקורה כאן, ואומרים, טוב, מה לעשות? אנחנו מקווים שאתם נקטתם בכל אמצעי הזהירות, אנחנו מקווים שבאמת עם ישראל יזכה לישועות, כאילו שהיו כאן במקום והתפללו. בוא נחשוב רק לסיום, וזה שלא יכולנו לעשות ליל סדר עם משפחה, שאי אפשר להשתתף בלוויות, שאי אפשר ללכת לחתונות, שבתי כנסת סגורים, זה אנחנו כן מבינים. יש פה איזה סתר פנים מדיר שההילולה של רחל אמנו הוא חלק מאיזה אלם ונסתר שאנחנו לא מצליחים לתפוס. נקווה שהשם יפרוס כפיו עלינו ויוצאנו מצרה לרווחה. זה מה שאני יכול לאחל. אמן. כולנו מקווים כך. תודה, תודה רבה לכם גם. יוסף שווינגר, הפעם קצת נינוח משהו. פחות לחץ. כן, פחות לחץ, אבל בלב מן הסתם יש הרבה. תודה כן, רבה. ואנחנו בהקשר הזה יכולים לספר לכם שכאן בקבר רחל בפאתי בית לחם, יש בהחלט רק עשרות בודדות של אנשים, לרוב כוחות ביטחון, לרוב אנשים שאינם יכולים להיכנס אל הציון פנימה, אל תוך קברה של רחל אמנו. בהחלט מחזה לא נוח, לא נעים. ננסה אנחנו להנים לכם הצופים בבית את השעה הקרובה מכאן, מציונה של רחל אמנו, עם הרבה מראות, אולי מראות של המקום עצמו, המקום שרבים מכם מן הסתם מכירים, וגם עם אנשים שקשורים בקשר הדוק עם רחל אמנו, עם המקום הזה, המקום של קבר רחל. אנחנו נדבר עם כולם במהלך השבוע הקרובה, וגם כמו בכל שבוע במגזין העולם היהודי, עם טעימה מסוימת ממה שקורה בקהילות היהודיות שנמצאות מעבר לים. נמצא איתנו גדעון ברמת, שלום לך, שלום וברכה. גדעון ברמץ. כן, גדעון ברמץ, אתה נושא סיפור מיוחד, צריך לומר. משפחת ברמץ בהקשר של קבר רחל, למי שלא יודע, היא משפחה שבעצם מביאה את קבר רחל לא רק בכל שנה ביום ההילולה, אלא הקבר נמצא אצלכם בבית, או יותר נכון המפתח לציונה של רחל אמנו נמצא אצלכם בבית. בוא ספר לנו קצת, תסביר לנו מה זה אומר להיות שומרי המפתח של קבר רחל. מתי כל זה התחיל בכלל, כל הסיפור הזה? ב-1838 מונטיפיורי החליט שהוא את הקבר שהוא היה רק קובייה ריבועית, הוא מוסיף לו חדר כניסה וסוגר ונועל אותו. אחד הגבאים הראשיים של העדה האשכנזית אז בירושלים היה הסבא הגדול של אבא שלי, שמו היה אברום לייב מונזון. הוא נתן לו מפתח אחד וגם לספרדים, בתור אשכנזי, בתור נציג האשכנזי, וגם לספרדים, למשפחת בורלה, היה גבאי אחד. עד 1905, זאת אומרת, במשך 65 שנה, המפתח היה פעיל במשפחה שלנו, ואברום לייב הראשון, והבן שלו, קראו לו שמעון שמס, הוא היה הגבאי הראשי של בית כנסת בית יעקב, זאת אומרת, החורבה, חורבת רבי יהודה החסיד, הוא היה הגבאי הראשי, וגם היה הגבאי פה של קבר רחל. וככה זה עבר מאב לבן, אבל מ-1905 הגבאות פה של קבר רחל עברה כבר למשפחת פיימן, כי העוזר שלו היה נער, אני לא זוכר את השם הפרטי שלו, של פריימן, והוא נתן לו העתק של המפתח, את המפתח המקורי הוא השאיר אצלנו במשפחה, זה עבר מאב לבן. בסוף זה הגיע לסבתא שלי, שהיא התחתנה עם ברמץ, זה אנחנו. ואחרי זה זה עבר לאבא שלי. אבא שלי מאוד התפרסם עם המפתח. צריך להגיד גם שהמפתח הזה
זה בעצם המפתח המקורי שנתן אותו מונטיפיורי שבנה פה את המבנה, אחרי שהוא הציב את דלתות המקום, אני מקווה שנוכל לראות את התמונות לפחות של המפתח הזה. המפתח נתקע בפקקים בדרך לכאן. כן, הוא נתקע, הוא בדרך אלינו. הוא במחסום המשטרתי. הם חושבים כנראה שזה לא מספיק חשוב. כן, אולי הוא יגיע אלינו בהמשך התוכנית. אולי הוא יגיע בהמשך. בכל אופן, אני הבאתי מוצג מיוחד שאין אותו לאף אחד. את המפתח יש גם, כמו שאמרתי, משפחת בורלה, יש לי משפחת פריימן. ואני הבאתי את החותמת של קבר רחל. זה אחת ויחידה בכל העולם. שזה בעצם חותמת עם התמונה של המבנה ההיסטורי. כן. מי שזוכר, המבנה הידוע של קבר רחל עם הכיפה למעלה והעצים בצידי המבנה. וגם החותמת הזאת, היא רק לנו יש אותה, אין לאף אחד. ואבא נתן אותה לי, ואת המפתח הוא נתן לאחי הגדול. שהוא בדרך עם המפתח, כן. הוא לא עוזב את המפתח אפילו בפקקים. הוא אמר לאחיו, תגיע עם החותמת, אני אגיע עם המפתח, אנחנו מקווים שהמפתח יהיה עוד מעט איתנו. בדיוק. אבל עדיין... בכל אופן, מה שכתוב פה בחותמת, כן. זה שומרי משמרת, מקום ציון, קבורת רחל אמנו, מספרדים ומאשכנזים. קודם כל כתוב מספרדים, שהם היו אז רוב היישוב ב-1838, ומאשכנזים. וגם מסביב, ביותר, בהיקף היותר חיצוני, בגרמנית כתוב, וכטן פון גראבן, זאת אומרת... שומרי הקבר של מוטר רחל, ופה אמר זה שקדם לי הרב שווינגר, מאמא רחל, אבל לא, אשכנזים בירושלים, ביידיש הם לא אמרו מאמא רחל, אלא מוטר רחל, אבא תמיד הדגיש את זה, וזה גם כתוב פה בחותמת, מוטר רחל, וככה אמרו ביידיש פה בירושלים בכל אופן, וזהו, זה החותמת המיוחדת הזאת. ואני מקווה, גדעון ברמץ, שנוכל בהמשך עוד ממש עוד מעט לראות גם את המפתח של קבר רחל. המפתח הזה, אגב, נקשרו בהרבה מאוד סגולות וישועות. זה בתקופת פריימן דווקא. פריימן הפך. היה מי שם. והוא באמת פרסם את זה הכי הרבה. בהחלט. אני זכיתי לנגוע פעם במפתח הזה, אני מקווה שגם הפעם נצליח. אם תיגע עכשיו, זה מפתח מקורי ממש. בהחלט. אבל רק עוד דבר אחד קטן. אני ב-1989. שירתתי פה במילואים, במקרה בגזרה של בית לחם, ואני מגיע לקבר רחל בתור חייל מילואים, ואני מסתכל ואני רואה את הדלת, ואני רואה שזה מתאים למפתח. ואבא שלי לא ידע, למרות שהוא החזיק את המפתח, הוא לא ידע שהדלת קיימת, הוא חשב שזה נעלם הדלת. אני מתקשר לאבא, ואבא, כמו שאומרים, תופס מונית יחד עם אמא, ומגיעים לפה עם המפתח, מכניס את זה לדלת, מסובב, רואה שזה כן, זה מתאים, זה אכן זה. וזה גילוי אישי שלי. שזה היה מפתח. הדלת הייתה קיימת, אני לא יודע איפה היא היום הדלת, אם היא קיימת, אולי צריך לשאול את החבר'ה שגרים פה. את המקומות הקדושים או את מי שגר פה, אבל בכל מקרה את החותמת כבר הבאת לנו, ואת המפתח נביא בהמשך, המפתח לקבר רחל. ואנחנו גדעון ברמץ, אל תשכח, מייצגים פה היום רבבות של אנשים שרוצים להגיע, אתם מגיעים בכל שנה, אני יודע, סיפרת לי על זה, אבל יש מי שגם מגיע ומאוד מאוד צר לו שהוא לא יכול להיות כאן השנה. אבל באמת, עם הקורונה צריך... צריך להיזהר. כמו שאמר הממונה, חייבים להיזהר. בהחלט. יותר חשוב. אז תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם. ואנחנו נספר לכם שמיד כאן יהיו בהמשך איתנו גם תושבים, תושבי העיר בית לחם. יש גם תושבים יהודים בעיר בית לחם. לא הרבה תושבים, אבל הנה, לפני מספר שנים התקבלה החלטה במוסדות המינהל האזרחי לאפשר למספר תושבים מצומצם להקין במקום ישיבה, וגם לבוא ולהתגורר ממש סמוך לציונה של רחל אמנו בבית לחם. אז אנחנו מיד נדבר עם התושבים היחידים של העיר בית לחם, שהם לא רבים כאמור, אבל הם מרגישים אחריות לאומית גדולה מאוד. אחד מהם, ומי שעומד בראשם אפשר לומר, זה הרב אלי אלקסלסי, ראש ישיבת ברחל, שנמצאת ממש כאן בציונה של רחל אמנו. שלום לך. נפיית, ככה. כן, אתה... כן, אנחנו ממש רואים את הישיבה לידינו. כן, ברוך השם. ברוכים הבאים. אנחנו יכולים להגיד לכם ברוכים הבאים. אז באמת ברוכים. נכון, תושבי בית לחם. קודם כל, איך זה להיות תושב בית לחם? קשה לחשוב על זה. בעיר שדוד המלך גדל בה, ליד מושב הסנהדרין, הרי פה בעבר הרחוק היה מקום מושבה של הסנהדרין, כשבועז נושא את רות לאישה, הוא מגיע לשער. השער זה מקום תורה, ושם הוא מתברך מפי הזקנים, שהבית שלו יהיה בית של, כמו של רחל ולאה.
אז מסתם כל הדברים האלה פה, בשדות בית לחם. אז היום בהילולה, שזה פטירת רחל, אבל אנחנו יודעים שפטירת רחל אימנו, זה הולדת בנימין. כל התאריכים בנויים על הדבר הזה. בנימין נפטר ביהודה א' ברחשוון, הקדוש ברוך הוא ממלא ימיהם כן, מיום ליום, אז הוא נולד, אז רחל אימנו נפטרה. זאת אומרת שפה, איפה שאנחנו יודעים עכשיו, באזור הזה, פה נולד בנימין. איך זה לגור במקום הזה? זה לא מקום, בוא נאמר, הוא קצת מרוחק מירושלים, זה עדיין לא ירושלים ממש, לקח לנו איזה 10 דקות נסיעה כדי להגיע לכאן. אנחנו רואים כאן, ברוך השם, ישיבה, רואים גם תלמידים, יודעים שיש כאן גם משפחות. אתם, בוא נאמר, ההיחזות הראשונה במקום הזה אחרי אלפי שנים. נכון. אחרי 2000 שנה, אחרי שהנצרות דאגה, מימי חשמונאים הם דאגו שלא יהיה פה יהודים. אבל ברוך השם, אנחנו חזרנו פה לפני 11 שנה. להגיד לך שזה קל, זה לא קל, זה מורכב. מבחינת כניסה ויציאה, אבל ברוך השם, עם הזמן, אנחנו בני בית פה, ההרגשה של התושבים היא נפלאה, העומק הרוחני, הזכות הרוחנית, גוברת על הקשיים הטכניים. ובאמת אפשר להגיד שאפשר לגדל כאן ילדים, להקים משפחות, לגור במקום יחסית, אפשר לומר, מצומצם? רק אפשר, עושים את זה. ברוך השם, עושים את זה, עושים את זה בצורה טובה. יש פה, זה ממש לראות את ילדי בית חלי. אתה יכול לראות שם עכשיו ילדים. כן. כן, לראות ילדים כאן, זה ברחובות ירושלים, כי אנחנו התחברנו לירושלים. אתם מן הסתם תושבי המקום, אז אתם יכולים גם להיות פה ביום המיוחד הזה, מה שאני חייב לומר לך, אנחנו נתקלנו במחסומים, מזמן לא ראיתי שמירה כזו אדוקה, אפילו המפתח של, של קבר רחל עוד בדרך ולא מצליח להגיע. ספר לנו קצת הרב אליל קסלסי, ראש ישיבת בני רחל, על הישיבה, על התלמידים, הבחורים, מה, איך מקיימים כאן שגרת לימוד? טוב, השגרת לימוד היא כמו בכל הישיבות, יש פה רמים מעולים מהשורה הראשונה, ברוך השם, תלמידים נפלאים, אברכים, אנחנו כ-80 תלמידים, עוד 11 משפחות שגרות, שהם גם מצוות הישיבה, ורמים ואברכים, וברוך השם, הישיבה באווירה מיוחדת מתפתחת, יש לנו גם את הנקודה הזאת של השבתות והחגים, שרק אנחנו נמצאים כמו יום כזה, שרק אנחנו, שזה מצד אחד כואב, מצד שני אחריות לאומית גדולה. אז שמנו לעצמנו תפילה בליל שבת תמיד בקבר רחל, למרות שביום אנחנו מתפללים בישיבה, שירי סעודה שלישית בציון, להרגיש את האחריות הלאומית. אתם מייצגים את כל עם ישראל כאן במקום הקדוש והחשוב הזה, כאן בישיבת בני רחל. ובהחלט אני חייב לומר שנכנסתי לראות את הישיבה, ישיבה שוקקת חיים, תלמידים, אברכים, וכולם נכנסים ככה מדי פעם גם להתפלל ליד ציונה של רחל אמנו. ראינו כבר ישיבות בירושלים כמובן, ראינו בחברון, ראינו במקומות הקדושים, אבל הנה כאן רואים גם בעיניים את הישיבה שנמצאת בתוך בית לחם. מגיע לרחל אמנו, ושבו בנים לגבולם, אם לא כאן אז זה. ודאי. בהחלט. והרבה הצלחה. אמן, שיהיה לכם. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו כאמור נמצאים במשדר מיוחד מכאן, מקבר רחל אמנו, מציונה של רחל אמנו, שנמצא כאן ממש סמוך לנו. יום ההילולה הוא היום הזה, ואנחנו נמשיך ונביא לכם סיפורים מיוחדים מהמקום הזה. בזמן שנותר לנו במגזין העולם היהודי, אתם מוזמנים לחזור אלינו. הפסקה קצרה, פרסומות, ואנחנו שווים. מגזין העולם היהודי כאן מקבר רחל, יום הילולת רחל אמנו, ברוכים השבים אלינו. אנחנו מיד נהיה כאן עם סיפורים מיוחדים כאן עם אנשים שקשורים במקום הזה שנמצא בפאתי בית לחם עם קבר רחל הרבה מאוד שנים. יום הילולה קצת שונה מהרגיל, עם מעט מאוד אנשים ממש בודדים שהצליחו להגיע לכאן, ממש לא, איך אומרים, לא לתוך הציון, אלא רק ממש באזור. הרבנים גדולים מגיעים רק לאזור, יכולים לשפוך תפילה קצרה ולחזור חזרה למחוז חפצם. קשה לראות ביום המיוחד הזה את מה שקוראים כאן בקבר רחל. אנחנו מקווים כמובן לימים טובים ובריאים יותר. אנחנו רוצים לדבר עם פסטל קובץ' שעלה משוויץ ממש לפני מספר ימים. שלום לך. שלום לכולם, שלום ערוץ 20.
מה שלומכם? שלום, בסדר גמור, ושלום גם לך, ואנחנו מברכים אותך שעלית לארץ ממש לפני כמה ימים, החלטת לעלות לארץ ישראל. אנחנו בכל שבוע מדברים כאן עם אנשים שנמצאים בקהילות היהודיות בחוץ לארץ, וגם עם אנשים שנמצאים כבר עולים ממש אלינו לכאן, והיום יום מיוחד, אתה יודע, היום יום הילולת רחל אמנו. נכון, נכון, מאוד מחמם הלב. אנחנו אמנם בבידוד, אז אנחנו מבחים מרחוק קצת, אבל בכל זאת, מחמם הלב שהצלחנו להגיע עוד לפני היום המיוחד הזה. אנחנו שבוע בארץ עכשיו. בהחלט, ואתם עדיין נמצאים בבידוד, כמו שהתקנות מחייבות. בוא ספר לנו על התוכניות שלכם מיד אחרי הבידוד. איך אתם תתאקלמו כאן בארץ ישראל? נכון, אז באמת התקבלנו מאוד חם. אמנם אנחנו בבידוד וממש שומרים על הכל, אבל אנשים באים לבקר, כאילו מבחוץ לדלת, מביאים אוכל, מביאים חלות, מוסרים ברכות, זה פשוט מחמם הלב. משפחה, חברים, אפילו אנשים סתם ככה ששמעו, באים להגיד שלום. אז זה מאוד מאוד מחמם. מצוין. איפה תגורו? איכן אתם מתכוונים להתגורר? אנחנו לא מכירים את זה בחוץ לארץ, אנשים חמים כאלה. זה לא יומן. טוב, זה קודם כל עם ישראל, עם ישראל חי, עם ישראל עם עם הרבה חום בלב. אני שואל פשוט, איכן תגורו? איכן אתם מתכוונים להתמקם? סליחה? ממה? מה השאלה? איכן אתם רוצים לגור בארץ ישראל? בארץ ישראל? אז באיזה עיר? אנחנו נמצאים כאן ברעננה. ברעננה. טוב, ואיך הקהילה ברעננה? כבר יודעת שהגיעו עכשיו עולים חדשים? כבר הספקתם, איך אומרים, לראות מישהו? או שאתם בינתיים בבידוד עדיין לא יודעים מה קורה בחוץ? לא, אז אנחנו בבידוד לגמרי, אבל איך שאמרתי, פשוט אנשים, גם חברים, אני לא פעם, כאילו, אנחנו לא פעם ראשונה כאן, אז יש לנו פה חברים, למדתי פה באוניברסיטה, ויש גם משפחה, וגם המשפחה, וגם חברים מאוד דואגים, והרבה מהחברים הם גם עולים לא חדשים, ותיקים כבר, אבל הקהילה פה מאוד מאוד חמה. יפה מאוד, אנחנו באמת מאחלים לכם הרבה הצלחה בהתאקלמות שלכם כאן בארץ ישראל, ברוכים, ברוכים הבאים. מן הסתם יש בשוויץ עוד כמה יהודים שעדיין עוד לא עלו לכאן, אז תספרו להם כמה טוב לעלות לארץ ישראל וכמה חם וטוב פה עם התושבים והיהודים, וגם לא נורא, גם עם קורונה הכל בסדר. ברוכים הבאים והרבה הצלחה בארץ ישראל, תודה. תודה רבה, תודה רבה, ופה לפחות עושים משהו נגד הקורונה, עד כמה שזה אפשר, כן? יש גם תפילות, אבל יש גם באמת למעשה דברים שאפשר לעשות, ובחוץ לארץ מפחדים לקחת החלטות. אז אנחנו מאוד מאוד שמחים, לא רק בגלל הקורונה, אבל מאוד שמחים ומרגישים שבאמת כל יום הוא פה יום מאוד מאוד מיוחד שזכינו, כן, לעלות, ומברכים את כולם גם מפה. בהחלט, ואנחנו גם מברכים אתכם מכאן, מקבר רחל אמנו, שאמרה, אתה יודע, ושבו בנים לגבולם, אז הנה, אתם שבתם, הגעתם לארץ ישראל, אז גם ברכות מכאן, מציונה, מקבר רחל, ציונה של רחל אמנו, והרבה הצלחה לכם בארץ ישראל, תודה רבה. תודה רבה, ושבו בנים לגבולם, כל טוב לכם. אמן, תודה. והבטחנו לכם את המפתח, אז הנה, המפתח הגיע, המפתח המקורי, של רחל אמנו, הגיע ממש לכאן ברגעים אלו. שלום לך מרדכי. שלום. מרדכי ברמת, צריך לומר, אחיו של גדעון ברמת, שהיה פה קודם לכן עם החותמת של רחל אמנו. אז הנה עכשיו הגיע גם המפתח, מפתח ברזל. לא קל, בוא נאמר, להרים אותו. יש פה כמה קילו טובים, אבל זה המפתח המקורי, כך שמענו, שאיתו פתחו במשך שנים רבות את ציונה של רחל אמנו. אכן כך. בוא ספר לנו איך זה להרגיש שיש לך כזה מפתח ביד. אני דור שישי למחזיק המפתח הראשון. הוא
אברהם למונזון, שחי בתחילת המאה ה-19 עד 1870 בירושלים, בעיר העתיקה כמובן, עוד לא הייתה העיר החדשה. הוא היה בין המניין הראשון האשכנזי בירושלים, עד אז היו רק ספרדים. הוא הגיע לירושלים מרוסיה, כשהוא רכוב על סוס, פרש. אנשי העיר נדהמו לראות דבר כזה, אומץ לב גדול. ומיד הוא נכנס והתחיל להיות פעיל בקהילה היהודית האשכנזית. ב-1841, היא שנת תפרש א', כאשר אחרי השתדלויות, מונטיפיורי בונה ומוסיף את החדר השני של קבר רחל, הדמות ההיסטורית שכולנו מכירים, מבולים, ממה שראינו כאן, מה שהיה כאן עד לפני 30 שנה. אז כשהוא מוסיף, אז מתקינים בין שני החדרים דלת מאוד מיוחדת, כבדה, מרוקעת בפחים, מנעול מיוחד, וגם מפתח, זה המפתח הזה. יש בו, את רואה, פטנטים מיוחדים מאוד. כן, אני רואה. גם זיזים. זה לא מפתח פשוט. זה לא מפתח פשוט לגמרי. שצריך לדעת איך פותחים בו את הדלת. איך פותחים אותו, וזה לא פשוט. יש בו שתי טבעות, יש בו זיז. זיז. ויש פה גם טבעות שלא נמצאות באותו מישור. יש חררים, מגרעות יש גם. מן הסתם צריך... יש גם מגרעות כאן. כן. ואני רואה שאתם גם הבאתם את המפתח הזה... מרדכי בתוך קופסה מיוחדת. ולידו האפר של קבר רחל, אפר שגם מונטיפיורי עצמו, כשבגיל 101 נפטר ונקבר בתוך אחוזת קבר בדמות קבר רחל, ועל קברו שמים את האפר של קבר רחל. כך יהודים מכל העולם, תדעו לכם, היה מאוד חשוב, ושלחו את זה לכל העולם היהודי. אני רואה שגם הוא ארוז בצורה מיוחדת, והוא גם הוא לא משהו חדש, זה משהו ותיק מאוד. לא, זה 100 שנה. זה בערך. הדבר הזה 100 שנה. זה 100 שנה. וזה 179 שנה. מתפרש א'. תגיד, אני שמעתי שבמפתח הזה נקשרו הרבה מאוד סגולות. כלומר, יש אנשים שמבקשים מכם את המפתח, כדי בעצם להחזיק בו ולבקש דברים. אכן. אתה... בוא ספר לנו קודם כל איך זה נולד, הסגולות האלה. הסגולות האלה נולדו כבר מלפני 150 שנה. נודעה על זה בעיר העתיקה, ביישוב הישן, היה ידוע כשהקשר יש יולדת. אם הקשה ללדת, לוקחים את המפתח וזה עוזר לה. גם הסופר בורלה כותב על זה. אני רוצה לציין שמי שהחזיק את המפתח המקביל לו, הוא עשה רק שני מפתחות. נתן לאשכנזים זה את זה, ולספרדים נתן לבחור יהודה בורלה. אגב, המפתח של הספרדים גם הוא נמצא? הוא נמצא אצל קובי סבן. ברוך השם, לא הלך לאיבוד. כן. לא הלך לאיבוד. כן. אז המפתח הזה בעצם זה מפתח שגם נקשרו בו... אז כבר נקשרו לו סגולות, וגם אפילו אני, שאני דור שישי, אבי החזיק זה המון שנים. אני מאז פטירתו של אבי זיכרונו לברכה, מחזיק בו. ופנו אליי הרבה, אם אתה רואה כאן את הפתקים שמכניסים, ואני מכניס למפתח פתקים, ואנשים גם מחזיקים ומתפללים עם המפתח. אתה לוקח פתק, אתה כותב עליו. לא, הם כותבים, אני לא כותב, ואני לא מתעניין מה שמתפללים, אבל זה נותן את התאוצה לתפילה מעומק הלב, התחברות עם דמותה של רחל, שבטוח שדיברתם כאן. בטח. הדמות הזאת של רחל המתפללת. כן. הדמות הזאת של האישה שמבקשת ללדת, האישה שלא מקנית באחותה. זה כל אחד רוצה להתקשר, ובעזרת דברים הפיזיים האלה התחברו. נכון. אבל לומר, כמובן... זה אומנם דברים פיזיים, אבל החיבור הוא חיבור... רוחני, תפילתי. רוחני, תפילתי, קדוש. ואני רוצה להגיד לך, רק בדרך... רחל. אתמול, גם היום, הרבה אנשים החזיקו את זה. אתה רואה סיפורים, קוראי לב. ממש. ומנסים להחזיק את זה. אומרים שלפעמים צריך להחזיק משהו גשמי בשביל להתחבר לקדושה נכון, ולרוחנות. נכון. זה כמובן רק, נכון. איך אומרים... עכשיו, אני רציתי לספר שזה כן. עובר מדור לדור, כמובן. מן הסתם, זה 179 שנים, אמרנו. נכון. שנה הבאה, 180... שנה הבאה חי... עשר פעמים חי שנים נכון. למפתח ולדלת. כן, הוא מוסר את זה אחר כך לשימון שמס, שהיה כן. המוציא המביא של היישוב הישן שם בעיר העתיקה, וכך הלאה זה מתגלגל. אתה יודע שעכשיו אחרי השידור שלנו יהיה אצלך הרבה תורות ארוכים,
תיתן לכולם את המפתח, שיבקשו מהקדוש ברוך הוא, כמובן לא מישהו פנו אליי, ישועות. אני תמיד נהניתי ברצון, ובעזרת השם, שיהיה ישועה גדולה. וכל האנשים הפרטיים שמקשים ישועה, ותשועה כללית, ציבורית, לאומית, לכל עם ישראל, בעזרת השם. אמן, והרבה בריאות לעם ישראל. אמן ואמן. תודה רבה לך, מרדכי ברמה, את הסיפור המיוחד הזה, הנה. תודה. המפתח, כן. בשם כל ישראל, אנחנו אומרים שיהיה הרבה ישועות. זה השרוך שלא שרד 180 שנה. כן, אז זה השרוך המקורי. זה השרוך המקורי. תראו איך כל פריט חשוב, כל דבר חשוב, השרוך והמפתח והאפר של קבר רחל מלפני 100 שנה, הכל זה כדי להתחבר, פשוט השרשרת הדורות שלא מפסיקה אף פעם. שרשרת הדורות שקשורה עוד ברחל אמנו ומגיעה עד היום הזה. מרדכי ברמה, תודה רבה. תודה רבה גם לך. ואנחנו עם משדר מיוחד שלנו כאן, מגזין העולם היהודי, מציונה של רחל אמנו מקבר רחל, מדברים על מה שקורה, על עם ישראל, ועל החיבור המיוחד ליום י' מר חשבן, היום שיש בו הרבה מאוד ישועות והרבה מאוד תפילות, ויש לנו לא מעט על מה להתפלל בשנה הזו. אנחנו עם הפסקה נוספת של פרסומות, ואנחנו שווים. שלום לכם שוב, מגזין העולם היהודי, מציונה של רחל אמנו. אנחנו נמצאים כאן ביום הקדוש הזה, יום הילולת רחל אמנו, יום חשוב, יום מיוחד, יום שבו אנחנו יודעים שעם ישראל בא, מגיע להתפלל אצל אחת מארבע אמהות שלנו, שרה, רבקה, רחל ולאה, ורחל נמצאת כאן בציונה של רחל אמנו, במערת המכפלה, נמצאים האמהות האחרות, אבל כאן בקבר רחל יהודים לאורך הדורות, במשך שנים רבות, היו מגיעים, היו מתפללים. אנחנו יודעים על גדולי עולם, על שבאו למקום הזה כדי לעצור מלחמות, לעצור מגפות, כדי להתפלל לריבונו של עולם ולבקש ישועות. אנחנו מקווים שגם ביום הזה יהיה הרבה ישועה והרבה בריאות לעם ישראל. ואנחנו רוצים לדבר עם עוד תושב המקום. דיברנו קודם על כך שיש במקום הזה, בקבר רחל, בפאתי בית לחם, גם קומץ תושבים שהורשו ממש בשנים האחרונות לחזור ולהתגורר כאן. אנחנו רוצים לדבר ולומר שלום לאחד התושבים. שלום לך. שלום. איך השם עוד פעם? יוני גלזר. יוני גלזר, שלום לך, ואתה שלום. מצטרף אלינו לשידור הזה. כן. ואנחנו ראינו קודם לכן את המבנה שאתם נמצאים בו. בוא נגיד, זה לא המבנה הכי מפואר בעולם, אבל זה בהחלט המקום הכי מיוחד בעולם. כן, אחד מהם. אחד מהמקומות האלה. כן. בוא ספר לנו איך זה לגור כאן בקבר רחל. לגור כאן זה משהו אחר. היינו גרים בתלפיות שנה, ואז באנו לפה לגור. אני לומד בישיבה כבר 4 שנים, ופה הקהילתיות זה משהו אחר. ואין המשפחות, והקשר לישיבה, זה פשוט מדהים. בגלל כל הבעיות במקום, לגור פה, מבחינת אם זה חוקי, לא חוקי, וכל ההסדרים שאנחנו עושים יומיומי, בכל זאת, אמא רחל מלווה אותנו לאורך כל הדרך, ממש אם הדרך, ממש כל הקשיים שמלווים אותנו, היא מלווה אותנו ממש. מסגרות חינוך, משהו לילדים, יש פה בשלב הזה? אז הילדים לומדים בירושלים, הם לומדים ברחומה רובם, ואנחנו עושים מסעות, עם כל ההורים אנחנו עושים מסעות בינינו, וככה אנחנו הולכים את הילדים. כמו שעושים בשכונות אחרות, עושים מסעות, מסיעים את הילדים, יוצאים מבית לחם, כן. ונוסעים לירושלים לשים נכון. את הילדים במסגרות. כן, השוני פה זה בשבתות באמת. בשבתות אנחנו פה לבד, לצערנו, אנחנו באמת מתפללים כל שבת, שכולם יצריכו לבוא לפה ויפתחו את הציון לכולם. לצערנו זה עוד לא קורה, בגלל, לא יודע אם זה ביטחון או בטיחותי, אבל אנחנו מקווים ומתפללים שהממשלה תאפשר את זה, שאנשים יכולים להגיע לפה כל יום, וגם כולל בשבתות, אבל בשבת אנחנו פה לבד, ואנחנו ממש שליחים של עם ישראל, נתפלל פה עבור כולם. מה שאמרת, הזכרת לפני זה, שרחל אמנו מתפלל עבור כל עם ישראל, אז אנחנו שליחים שלה פה בשבתות. ושהישיבה פה, אז זה יותר קל, יש פה מניין, אבל לפעמים גם אין מניין. אנחנו פה צריכים ללכת עד גילו, ולפעמים צריכים להשאיר אפילו את האישה וילדים לבד, וזהו, זה מקווים שכל המשאר יצריכו להגיע לפה. שיהיה בקרוב מניין, שתוכלו להתפלל כן. גם כאן בשבתות. לא רק בשבילנו, בשביל אימא רחל. בשביל כל עם ישראל, בהחלט. תודה רבה לך, יוני גלזר, הרבה הצלחה כאן ביישוב הזה, ביישוב שלכם כאן בבית לחם.
ליד ציונה של רחל אמנו, ואנחנו רוצים לשמוע עכשיו איזה שיר קטן, הרבה שירים חוברו לרחל אמנו, הרבה לחנים, הרבה מנגינות, בכל שנה כמעט מתחדש איזה שיר על אמא רחל, בוא נשמע שיר של יוסף קרדונר לאמא רחל, ונתחבר קצת עם הצלילים האלה, גם אל המקום הזה שכבר נטו בו צלילי הערב, ואנחנו ממש לקראת סיומה של ההילולה הזאת, הילולת רחל אמנו, שונה מאוד מכל שנה ושנה. אנחנו מקווים שאנחנו מייצגים אתכם כאן נאמנה בערוץ 20. הנה, בוא נצפה בשיר ובלחן המיוחד. סוכתה מהר נעקץ פדותה קבל את תפילתה וכון תכון עלינו חנון תבנה את ביתה תן שכר לפעולתה תקווה לאחריתה ונשוב לגבולנו לא תוסיף עוד לדאבה חיש מלא לה כל טובה החיים נדע תמה בחיבה וקבץ נדחינו אמור לקומי אורי מאפר התנא ראש אמנה שורי תודה הרשמת עינו מלך פודה וגואל הקם בכוח ואל את בתולת ישראל וריב הריבינו לכם ליבה נכאה כי לך נאה הפריון מהשפות תרים אביון אל אלוהים בציון חיש תראה קדש יונתך תמה חסדך אזרח עלינו אור אור מחסד תן לה כאשר נעמת לה להרחב את גבולה סמכת חודשים שותינו חיש תגיד
יגלה עלינו. כן, שלום לכם שוב, מגזין העולם היהודי, מציונה של רחל אמנו. אנחנו נמצאים כאן בפאתי בית לחם עם יום הילולה קצת שונה מהרגיל כאן במקום הזה. עכשיו ראינו את הכניסה של החיילים שנכנסים עכשיו מתוך העיר בית לחם עם המחסום המיוחד, אחר פטרולים שנמצאים כאן מסביב. המקום הזה הוא מקום עם סיפור מיוחד שניצל, אפשר לומר, בהסכמי אוסלו ממש בדקה ה-90 על ידי כמה יהודים חשובים ששכנעו בזמנו את יצחק רבין המנוח להשאיר את המקום הזה תחת שליטה יהודית, את העיר בית לחם. אכן, בסופו של דבר, המקום הזה נשאר תחת שליטה יהודית. אנחנו בהחלט יכולים להתפלל כאן בקבר רחל בצורה הרבה יותר נינוחה, הרבה יותר קלה והרבה יותר טובה, כשמתפללים כאן, כשהמקום הזה, אנחנו שומעים פה את הצלילים של המואזין, ככה ברקע, שהמקום הזה נמצא תחת שליטה יהודית, שלא כמו קבר יוסף, אנחנו אומרים לצערנו, מקום שבו, מה לעשות, עדיין השליטה לא מלאה, השליטה ביטחונית אומנם כן, אבל לא שליטה מלאה שלנו, ואנחנו רואים מה קורה. אז ברוך השם, ביום הזה, ביום המיוחד הזה, אנחנו יכולים לומר לעם ישראל שאנחנו נמצאים כאן ומייצגים את עם ישראל ממש בשעת השקיעה הזו, שממש הולכת אוטוטו להתרגש אלינו אחרי שידור מיוחד מציונה של רחל אמנו. נמצא לידינו אברהם בניטה, שלומד כאן במקום הזה. אתה ראינו את השער קודם נפתח, את השער הברזל הזה, וראינו את העיר בית לחם, שאנחנו יודעים שדרכה אפשר לנסוע לחברון, ממש הכביש הישר. יוצא לכם ככה מדי פעם להציץ פה לסביבה הקרובה ולראות מה השכנים שלכם עושים כאן? יוצא לא בדיוק, לצאת לבית לחם כמו שידוע, זה דבר שהוא צערנו היום לא חוקי. בהחלט. אבל כן, אנחנו רואים את השער נפתח מדי פעם, והפרות סדר, שזה דבר שבשגרה פה. חוץ מזה, הישיבה זה אחד המקומות הנפלאים. כמובן, כבר 10 שנים שהישיבה פה נמצאת, ומגדלת פה תלמידי חכמים ואנשים גם בעולם הרוח, גם בעולם המעשה. הישיבה פה, קודם כל, ברובה, היא מחזיקה בתוכה הרבה אנשים שהם חוזרים בתשובה. אני חושב שהדבר הזה מתחבר בעיקר למשפט שמאפיין את המקום הזה, ושבו בנים לגבולם. זאת אומרת, חזרה בתשובה זה באמת חלק מהמהות של המקום הזה. אני חושב שבאמת מהמקום הזה תצא הנבואה הזאת של ושבו בנים לגבולם, שזה מה שמאפיין אותו בצורה הכי חזקה. בהחלט. המקום הזה עדיין מקום נמוך קומה. אם שלמה הצלם שלנו ייתן לנו לראות, אז אנחנו רואים שממש על הגג של הציון יש שורה קצרה מאוד של בתים שנבנו כאן ממש בודדים, על מנת שאפשר יהיה לשכן תלמידים, אפשר, על מנת שאפשר יהיה להתגורר במקום הזה. אני מבין שאתם מאוד צפופים, אבל מצד שני מאוד שמחים. כן, חד משמעית. אני חושב שהחומות האלה שיש פה לא מאפשרים לשום דעת של אף תלמיד פה להצטמצם. להפך, הרבה פעמים אתה רואה שאנשים, בגלל התחושה של השליחות שמרגישים במקום הזה, גם מבחינה של ההתיישבות וגם בהתגדלות בתורה שהם גדלים בישיבה, זה להפך, זה גורם לאדם עוד יותר רצון להתחזק ולהשתקע בפנים. אז הרצון הזה הוא רצון חיובי, רצון חשוב, ואתם מקיימים אותו על ידי שאתם נמצאים כאן במקום הזה. אנחנו ממש נמצאים ביום הילולת רחל אמנו, יום שבו אפשר לומר צריך להתחבר, הפעם פחות להתחבר באופן פיזי, אלא יותר להתחבר באופן נשמתי, כי מאוד קשה ביום כזה שאתה רואה את הציון ריק, את התמונות מן הסתם אתם ראיתם, אנחנו צילמנו וראינו ככה את המקום. אנחנו יודעים שהרבה מאוד נשים בעיקר היו מגיעות לכאן ביום ההילולה, אבל אין מה לעשות, זה קצת שונה השנה. וביקשנו מנציגה אחת, נציגת הנשים, שבכל זאת הגיעה לכאן כדי להתפלל לעם ישראל, לשאול אותה איך... שלום הרבנית קודם כל. מה שלומך גידי? בסדר. זוכר? הרבנית ארוש.
אשתו של הרב, אשת הרב, רבנית הרוש, אשת הרב שלום הרוש, שהרבה נשים, אנחנו יודעים, הרבנית מלווה אותם, הרבנית מתפללת בשבילם. והנה, הרבנית מגיעה לכאן, הרבנית הרוש מגיעה לכאן, לציונה של רחל אימנו. ואי אפשר רק, איך אומרים, כל שנה אנחנו בוכים, השנה ממש צריך להתייפח מדמעות כשרואים שהמקום ריק. צריכים לבכות כפול אצל האימא. כשרוצים לבכות, כשרוצים לבקש, ילד יודע שהוא הולך לאימא. אצל אימא אפשר למצוא הכל, אפשר למצוא פרנסה, זיווגים, חינוך הילדים, בריאות, חזרה בתשובה, גאולה שלמה. אצל אימא הכל מוצאים. אז באים אצל אימא. השנה זה, זה צריך לבוא, קשה להגיע, וזה מאוד מאוד קשה להגיע, אבל מגיעים בדרכים, לא דרכים, וברוך השם זכינו לקבל אישור. את מציגה, מייצגת כאן בעצם, אולי רבבות נשים, שכולם תמיד באות ומתפלל. מה מתפללת אישה ביום כזה אצל רחל אימנו, ומה אפשר לברך ולהתפלל את כל נשות ישראל ביום כזה? אני לברך את כל נשות ישראל שיזכו להיות כמו אמא רחל, להיות שתקניות, ותרניות, להיות לרחם, להתפלל. הכל תלוי, הכל נמצא אצל אמא רחל. יש תיקון רחל, שאצל רחל יש את הכל. בזכות רחל ניגאל בעזרת השם, כי רחל, כידוע המדרש אומר, שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, שרצה הקדוש ברוך הוא לגלות את עם ישראל, להניש את עם ישראל, פחות את עם ישראל. אמר מה זה, הם הכניסו לביתי עבודה זרה. אמרה רחל אמנו לפני הקדוש ברוך הוא, וכי אני לא הכנסתי צרתי לביתי. הכנסתי צרתי, את אחותי הכנסתי, ולא רק שהכנסתי אותה לבית שלי, גם סיפרתי לה את הסימנים, ואמרתי לה איך יכולים, איך להיות. אמרה אמא רחל אליה את הכל. אמרה לו, אתה רואה, אני עשיתי את הדבר הכי גדול שיכול להיות, הכנסתי צרתי לביתי. מיד הקדוש ברוך הוא מתמלא רחמים על עם ישראל. זהו, זה רחל אמנו, שעשתה מסירות נפש מאוד גדולה שלא תתבזה חברתה, אחותה. וכל וחומר, זה צריכים להיות ממנה, שלא לבייש אף אדם, לא להלבין אף פנים של אדם, לרחם על הבריות, לוותר, למחול, וזה מה שרוצים מאיתנו. כנראה בשביל זה אנחנו נמצאים כאן עכשיו. בהחלט, ובזכות אבי... בכזה סגר. בהחלט. ובכזו מכה קשה שאנחנו לא יכולים לבוא להתפלל. אבל היא רואה את הבכי שלנו, ולא סתם היא נקברה פה באפרת, בדרך, לבית לחם. שתתפלל על הבנים, זהו. אמן, אמן. ובזכות התפילות האלה, אנחנו יודעים, הרבנית הרוש, כמה בעלך, הרב שלום הרוש, השתדל שיגיעו לאומן, אבל בסוף הבינו שגם לאומן אי אפשר היה להגיע השנה, בגלל המצב. אז גם לקבר רחל לא, אבל אנחנו מתפללים שבשנה הבאה, קודם כל בירושלים הבנויה, אמן. ואפשר יהיה להגיע לקבר רחל ולהתפלל. אמן, אמן. והתפילה שנשאת אמן. בשם כל נשות ישראל, בעזרת אמן. השם תעמוד לכולם. אמן, שכל עם ישראל יזכו לגאולה שלמה. אמן. בעזרת השם להצלחת הילדים, במיוחד הילדים, צריכים הרבה להתפלל על הילדים. בהחלט. הילדים זקוקים להרבה תפילה ורחמים שיצליחו בעזרת השם, והתפילות של אמא רחל תבקק. אנחנו כולם ילדים שלה, והילדים שלנו גם ילדים שלה, שהיא תתרחם עלינו בעזרת השם, שישמור אותם. אמן. ונזכה כולנו לשוב לגבולנו בשמחה, בבית המקדש, ברשועות ונחמות. אמן כן ירצה. אמן, אמן ואמן. ועם התפילות האלה, ועם הברכות האלה, ועם קבר רחל אמנו ביום ההילולה, אנחנו גם חותמים את המגזין המיוחד של העולם היהודי לשבוע הזה. תודה רבה לכם הצופים שהייתם עמנו. נשוב ונביא לכם עוד קולות, גם מארץ וגם מעולם, גם בשבוע הבא. תודה רבה. המשך צפייה מהנה בערוץ 20. Hello.